למרות הסיטואציה, להיות בוועידה שמתייחסת למשפט ולאקלים, זה לא עניין של מה בכך, בטח לא בימים האלה. אז אתם יודעים, מבעיה אחת לבעיה אחרת, לא שיש מה להשוות, אבל בכל זאת משמח כן להתאגד ולדבר על הנושאים האלה. אז אני מתרגשת לפתוח את הוועידה השנתית למשפט, אקלים וסביבה לשנת 2024, שותפות של המארחת השנה, הפקולטה למשפטים והמחלקה לסביבה, תכנון וקיימות באוניברסיטת בר אילן, ארגון אדם טבע ודין, המשרד להגנת הסביבה ומשרד עורכי הדין גולדפרב, גרוס, זליגמן. אז כיף מאוד להיות פה, שנה רביעית שזה מתקיים, והנה בכל זאת למרות כל הקשיים מצליחים להיפגש גם השנה. אני שמחה מאוד להזמין לבמה את פרופסור אריה רייך, סגן רקטור אוניברסיטת בר אילן ודיקן הפקולטה למשפטים לשעבר. בבקשה. שלום לכולם. באמת, למרות כל הקשיים, אני שמח שהמסורת הזאת שכבר חוגגת 4 שנים ממשיכה. שיתוף פעולה מאוד מבורך בין אוניברסיטת בר אילן ובין הפקולטה למשפטים והמחלקה שהשנה קוראים לה, לא גיאוגרפיה, אלא סביבה תכנון וקיימות. ושגם מנהל את שתי המחלקות האלו מנהלות ביחד כבר הרבה שנים תוכנית של רגולציה וסביבה. אז מאוד מתאים שאנחנו ממשיכים לארח את הכנס השנתי למשפט וסביבה. תראו, הנושא הזה עם השנים הלך ונהיה יותר ויותר חשוב. אני אישית לא בא מהתחום, אני ב-25 שנים הראשונות של הקריירה שלי לא עסקתי בכלל במשפט וסביבה, התחום שלי זה משפט מסחרי בינלאומי, אבל עם השנים הנושא הזה הלך ותפס נפח, וכבר אי אפשר לעסוק, הוא נכנס ביותר ויותר תחומים ותופס יותר ויותר חשיבות. אנחנו רואים את זה שגם במשרדי עורכי דין הגדולים, המחלקות האלה הולכות וגדלות. ואני בשנים האחרונות גם מלמד דיני אנרגיה, אתה לא יכול לעסוק באנרגיה, בדיני אנרגיה, בלי כמובן להתייחס להיבטים סביבתיים, כל הנושא של אנרגיה מתחדשת וההשפעות הסביבתיות של אנרגיה וכו'. וגם בסחר הבינלאומי, מלבד העיסוק האקדמי שלי, אני גם יושב בבוררויות סחר בינלאומיות בין מדינות, בארגון הסחר העולמי. בשנים הראשונות הסכסוכים היו סכסוכי סחר טהורים, כן? עניינים של היטלי היצף, נגד סובסידיות, מגבלות יבוא למיניהם. אבל בשני התיקים האחרונים, שני הסכסוכים האחרונים שישבתי בהם, אחד זה סכסוך בין אינדונזיה לבין האיחוד האירופי, השני בין מלזיה לבין האיחוד האירופי. הנושא הוא בעצם מדיניות אקלים, למרות שזה בארגון הסחר העולמי. הכיצד? כי שתי המדינות הללו, אחד מענפי הייצוא הכי גדולים שלהם, זה שמן דקלים. שמן דקלים משמש בין היתר, מלבד תעשיית המזון והקוסמטיקה, משמש גם בתחום האנרגיה. מזקקים אותו עד שהוא הופך להיות דלק ביולוגי. ובאירופה עודדו מאוד את השימוש בזה, כי זה סוג של אנרגיה מתחדשת. כן? שותלים את הדקלים האלו, והם כל שנה נותנים את פריים. והתחילו לעודד את העניין הזה, וחייבו את המדינות, בעצם מערבבים את הדלק הביולוגי הזה בתוך הדיזל, ונוסעות עליו רכבות, אוטובוסים וכו'. בשלב מסוים, האיחוד האירופי מגלה שכתוצאה מהביקוש הגדול, הגובר לשמן דקלים, התחילו במדינות הללו לבער יערות. וכמובן שזה דבר שפוגע מאוד בסביבה, פה בעצם עשו גול עצמי. ביעור היערות האלו ואדמת קבול גורם לשחרור של גזי חממה, שמוסיפים להתחממות כדור הארץ. כתוצאה מכך שינו את המדיניות והתחילו להפך, התחילו להגביל ולהטיל מכסות על השימוש בדלק משמן דקלים. כתוצאה מכך שתי המדינות הללו תבעו את האיחוד האירופי, טענו שיש פה הגבלות סחר. אני יכול לדבר על הפסק של מלזיה שפורסם בינתיים, על זה של אינדונזיה לא פורסם, אני לא יכול להגיד עליו כלום, אבל בתיק של מלזיה אנחנו קבענו
אין פה הגבלת סחר אסורה, והמדיניות וההחלטות של האיחוד האירופי בתחום הזה הן חוקיות על פי הסכמי הסחר, אבל באמת יצא לנו לשבת במשך חודשים, שנים, להתעמק בצורה מאוד עמוקה על כל המדיניות ועל כל המדע שמסביב לכל העניין הזה של ההשפעות הסביבתיות של המדיניות האירופית, ואם זה מוצדק, האם יש פה אפליה, למה שמן אחר כן ושמן הזה לא וכו' וכו'. אז אני חושב שהתחום הזה הולך רק ותופס תאוצה ונהיה יותר ויותר חשוב, ואנחנו נמשיך לראות אותו מתפתח. אז אני רוצה להודות מאוד לשותפים של ארגון הכנס, של משרד הגנת הסביבה ומשרד גולדפרב ואוניברסיטת בר אילן ואת אדם טבע ודין ולחברי ידידי פרופסור אורן פרז, ולאחל לכם כנס מוצלח ופורה. תודה רבה. תודה רבה לפרופסור אריה רייך, ועכשיו אנחנו ממשיכים עם הברכות והחגיגה של פתיחת הכנס. אני רוצה להזמין את עורך הדין ברי לבנפלד, יושב ראש אדם טבע ודין ושותף במשרד ארנון תדמור לוי. בבקשה. בוקר טוב. זו השנה החמישית בה מתקיימת ועידת משפט אקלים וסביבה, בשיתוף פעולה ייחודי בין המשרד להגנת הסביבה, אדם טבע ודין, אוניברסיטת בר אילן ומשרד עורכי דין גולדפרב גרוס זליגמן. ברכות לשותפים שלנו לוועידה, וגם לכם אורחות ואורחים על שהגעתם. ולאורחי הכבוד שיכבדו אותנו כאן היום, מבקר המדינה מר מתניהו אנגלמן, השופט בדימוס ניל הנדלר, ראש לשכת עורכי הדין עורך דין עמית בכר, וחבר כנסת יוראי להב הרצנו מטעם מפלגת יש עתיד. למעלה מחצי שנה חלפה מזוועות ה7 באוקטובר ומפרוץ המלחמה אותה אנחנו ממשיכים להילחם גם היום. כמו כל מלחמה, גם המלחמה הזו פגעה ופוגעת ביכולת שלנו לקיים סביבה חיים ראויה וביכולת לייצר תכנון אסטרטגי סביבתי ארוך טווח. המלחמה הזו גם מציבה בפנינו תזכורת קשה למה עלול לקרות כשלא נערכים נכון, לא מובילים אסטרטגיה ולא פועלים באופן מניעתי כדי למנוע משברים. אדם טבע ודין פועל כבר למעלה מ3 עשורים לשם יצירת החיבורים שבין סביבה, חברה, בריאות וכלכלה. יוזמת חקיקה האקלים אותה יזמנו לפני מספר שנים עם השרה גילה גמליאל השתנתה לצערנו לרעה, וכארגון אזרחי נמשיך לפעול לקידום חוק אקלים ראוי לישראל. הצוות המקצועי שלנו גם פועל בשיתוף עם מנהלת תקומה לקידום מתווה סביבתי לשיקום יישובי העוטף, תוך התייחסות למנועי צמיחה כלכליים סביבתיים בנושא תכנון, אנרגיה, פסולת וחקלאות. מבקר המדינה יציג כאן היום את דוח האקלים החמור שפרסם לפני כחודש. זו לא הפעם הראשונה שדוח המבקר נותן ציון נכשל למשרדי הממשלה ולממשלה כולה, על היעדר הערכות אקלימית ועל היעדר יד מכוונת. אסור לנו להמשיך לפעול במתכונת של עסקים כרגיל, כשמדובר בביטחון הסביבתי שלנו, באוויר שאנו נושמים, במים שאנו שותים, ובאקלים הרותח תרתי משמע בו אנו חיים. אין קיום ארוך טווח ללא הגנה על מקורות החיים שלנו, מים, אנרגיה, סביבה נקייה מחומרים מזהמים. יחד עם זאת, ואולי זה הפואנטה הכי חשוב, אירוע 7 באוקטובר הקטסטרופליים והחרסניים מהווים גם הזדמנות לתכנון אסטרטגי רציונלי וארוך טווח. אני נולדתי בשיקגו ואני עדיין מחשיב את עצמי לפעמים כשיקגו בוי. כן? בשיקגו לימדו אותנו על השריפה הגדולה שפרצה בעיר בשנת 1871. שריפה זו קילתה חלקים נרחבים של העיר, אך אפשרה התחדשות עירונית ועיצובה מחדש עם תשתיות מודרניות.
היא דרבנה יישום של אמצעי בטיחות נגד אש ואימוץ קודי בנייה מחמירים, ובכך שיפרה את עמידותה של העיר בפני אסונות עתידיים. בעקבותיה הוקמו פארקים ושטחים ירוקים בתוך המרקם העירוני, שתרמו לאיכות החיים בעיר. בדיעבד, האש האיצה את מאמצי התכנון האסטרטגי שעיצבו את שיקגו כמטרופולין התוסס שהיא היום. על כולנו היושבים בחדר הזה להבטיח שיום אחד, כאשר נביט אחורה באסון של 7 באוקטובר, נוכל להגיד שבעקבותיו התאפשרה לידה מחודשת של העוטף, כאזור חזק יותר, עמיד יותר מבחינת אנרגטי, ועם סביבה טובה יותר לכל תושביו. לכן, התכנסנו כאן היום נציגי כל המגזרים, ממשלה וכנסת, תעשייה וסקטור פרטי, חברה אזרחית ואקדמית ונציגי ציבור, בכדי לבחון יחד מהי האסטרטגיה הסביבתית, הכלכלית, החברתית והביטחונית, אשר צריכה להנחות אותנו בשנים הבאות בהתמודדות עם משבר האקלים. לסיום, אני מבקש להודות לצוות המקצועי של אדם טבע ודין על העבודה החשובה שהוא עושה כבר למעלה מ-30 שנה, על היותו שומר הסף של הסביבה, ללא פחד ומתוך אמונה אמיתית ביכולת לשנות. וכמובן לחברי עמית ברכה, שמנווט את הספינה שלנו כבר שנים, עם תקווה שנגיע יום אחד לחוף המבטחים. אני מאחל לכולנו, לכל השותפים, ועידה מוצלחת והמשך שיתופי פעולה חשובים למען הסביבה. תודה רבה. תודה רבה לעורך הדין ברי לבנפלד. אני מצטרפת לתקווה שלך לגבי העוטף. כולנו תקווה שאכן זה יצמח בדרך חיובית יותר ושהאזור הזה באמת יחזור לפרוח בקרוב. אני שמחה להזמין את עורכת הדין דלית דרור, היועצת המשרדית למשרד להגנת הסביבה. בבקשה. בוקר טוב. הכנס הזה תוכנן במקורו להתקיים ב-11 בנובמבר. לא היה לאיש ראש לכנסים בנובמבר, ואני שמחה שבכל זאת הוא מוסיף ומתקיים גם השנה. המלחמה הורידה את הנושא הסביבתי והאקלימי בכמה וכמה שלבים בסולם התעדופים של מדינת ישראל. אני מקווה שזה ישתנה שוב בקרוב. חשוב, כמו שנאמר פה, שהחוזרים ליישוביהם ימצאו לא רק בניינים וממ"דים ומרכזי חוסן, אלא גם שטחים פתוחים לכלניות ולכל הצמיחה והשיקום של המערכות האקולוגיות, כי כידוע אין כמו הטבע והנוף כדי לרפא את הנפש. בנימה אישית, אני אציין שאני נפרדת בימים האלה מתפקיד היועצת המשפטית של המשרד להגנת הסביבה לאחר 17 שנים. בתקופה הזו חוקקנו הרבה מאוד חוקים שהסדירו תחומי סביבה שלמים, אסבסט, אריזות, פסולת אלקטרונית, מרשם פליטות, חוק אכיפה סביבתית, מדבירים, שקיות, חוק רישוי משולב, ונמצאות כעת בכנסת אחרי הקריאה הראשונה הצעת חוק רינה מייננת, הצעת חוק פסולת בניין והצעת חוק האקלים שנדבר בה בהמשך. ועוד עשרות סטים של תקנות חוקקנו, אבל עדיין אנחנו נמצאים בחסר רגולטורי בולט בתחום הסביבה למול מדינות מפותחות. חסר מאוד חוק קרקעות מזוהמות, חסר חוק רישום כימיקלים, חסר חוק אזורים ימיים שיסדיר את המים הכלכליים שמעבר למים הטריטוריאליים, חסר חוק מוכנות ותגובה לאירועי זיהום ים, שמבחינתנו הוא מוכן אבל אנחנו לא מצליחים להעביר אותו. נדרשות כרגע כמובן תקנות גם ליישומו של חוק רישוי סביבתי משולב, והמון תיקונים אחרים שנדרשים בחוק הפיקדון, בחוק השקיות, בחוק האריזות, ואולי ביום מן הימים גם נצליח להגשים את התקווה שיהיה לנו חוק פסולת אחד אחוד שיסדיר את התחום כולו.
אני רוצה שתדעו שהולך ונהיה קשה ומסורבל יותר ויותר לחוקק, לפחות על ידי הממשלה, גם רשות ההסדרה, גם החלטות ממשלה שמכבידות בהקשרי RIA ומקימות את ועדת שרים לרגולציה. התיקונים האלו מגדילים את היכולת של משרדים אחרים לסנדל אותנו. לגבי אכיפה, פיתחנו מאוד והרחבנו את הכלי של עיצומים כספיים, הכנסנו אותו ל-12 חוקי סביבה שלנו וגם לחוק רישוי עסקים וגם בכל הצעות החוק שעוד לא עברו, הוא מופיע, כלי העיצומים בהחלט מוכיח את עצמו. בנוסף פיתחנו יחד עם הפרקליטות כלי חדש של תביעות אזרחיות נגד מזהמים, שאמנם הוא לא יוכל להיות בשימוש במספר גדול של מקרים בגלל מגבלות משאבים, אבל במקרים המתאימים אנחנו בהחלט משיגים תוצאות יפות. לגישתי שלי, ופה אני קצת נבדלת מהפרקליטות, המדינה איננה צריכה לתבוע בלעדיות על התביעות האלה, אלא רק בכורה לטפל באותם מקרים שהיא תחליט שהנושא הוא חמור דיו, אבל לא בלעדיות, גם מפני שלא נוכל לתבוע בגין כל המפגעים, וגם מפני שלצערנו ישנם מקרים שבהם המדינה היא המזהמת. אז זה לא מתקבל על הדעת שתהיה בלעדיות רק למדינה לתבוע. באכיפה הפלילית הקלאסית המצב מתסכל. צמצום לוחות הזמנים של תיקון 87 לחוק סדר דין הפלילי, צמצמו עוד יותר את מספר התיקים שאנחנו יכולים להרים, זה מאוד מתסכל. אני סבורה הקמה של מערך תביעה פנימי הוא חיוני, ולא להוסיף להסתמך רק על תובעים חיצוניים. אנחנו בהקשר הזה עשינו עבודה פנימית בשנים האחרונות, כולל מול משרד האוצר, עבודה שלעת עתה לא הצליחה להבקיע, וברור לי גם שלעת הזו עכשיו לא ניתן יהיה להקים מערך תביעה פנימי בתקופה הנוכחית של כל כך הרבה קיצוץ בתקנים. אבל לא עליי המלאכה לגמור, אני משאירה לבאים אחריי לשכה משפטית רצינית ומחויבת, שאני מקווה שתוסיף לקדם את המשפט הסביבתי במדינת ישראל. ואני רוצה להודות לשותפים העיקריים שלי, פרופסור אורן פרז, עורכת הדין עידית רייטר, וכמובן אדם טבע ודין, הארגון המשפטי, הסביבתי המשפטי המוביל, עמית ותמי, ושיהיה לנו כנס מוצלח, מעשיר ופורה. תודה. תודה רבה לעורכת הדין דלית דרור. אני יכולה להגיד לך שאני שומעת הרבה מאוד קולות שמצרים על סיום תפקידך, וזה לא היה כל כך מעודד הדברים שאמרת, ואנחנו יודעים שככה בעת מלחמה על אחת כמה וכמה, ועוד לפני המלחמה תמיד הרגשנו שאיכות הסביבה לא נמצא מספיק בראש סדר העדיפויות. עכשיו המצב אפילו מחמיר, אבל תודה רבה לך על כל פועלך. אני רוצה להזמין את עורכת הדין עידית רייטר, ראש מחלקת דיני סביבה וקיימות במשרד גולדפרב, גרוס זליגמן, בבקשה. תודה רבה. אז אני אקצר ככה כדי שנתחיל. אז קודם כל, כמו כולם, גם אני אומרת, ברוכים הבאים לשנה החמישית של הוועידה, של ועידת משפט אקלים וסביבה, שזה שיתוף פעולה מבורך שמתקיים בין אוניברסיטת בר אילן, שהשנה גם מארחת אותנו במבנה היפה הזה, ארגון אדם טבע ודין, המשרד להגנת הסביבה ומשרדנו, משרד גולדפרב גרוס זליגמן. דלית הקדימה אותי, אז גם אני רציתי לציין שהמועד המקורי של הכנס נקבע לנובמבר 2023. מי שיער בתחילת שנת 2023 את התהפוכות שנעבור במהלכה. אולם 7 החודשים האחרונים הדגישו ביתר שאת את החשיבות של שימור יכולתה העצמאית של מדינת ישראל לספק את צרכיה. אם אין אני לי, מי לי. היכולת לגדל מזון, היכולת להנגיש מים נקיים לשתייה, עצמאות אנרגטית, היכולת לייצר, היכולת לספק שירותי בריאות וסיעוד, וכמובן היכולת הביטחונית. את כל היכולות האלה מעמידה גם תופעת שינוי האקלים בסכנה. ועל כל אחת ואחד מאיתנו, במגזר העסקי, במגזר הפיננסי, במגזר השלישי ובמגזר הממשלתי, מוטלת החובה להכיר את הסיכונים האלו ולנהל אותם בתבונה. אם בדרך של מיטיגציה, ואם בדרך של אדפטציה, ואם בשילוב של שתיהן.
אין ספק כי שינויי האקלים, המעבר העולמי לכלכלה דלת פחמן, הרגולציה החדשה העולמית, אנחנו עוד נדבר עליה גם במושב שלי, יציבו בפני כל אחד מאיתנו, המגזר העסקי, הממשלתי, המגזר השלישי, אתגרים רבים. משום כך התעקשנו, יוזמי הכנס, ולא ויתרנו, על אף שאני מודה, היה קל לוותר רגעים, על קיום הדיון החשוב היום בהיבטים המשפטיים המגוונים של משבר האקלים ובחשיבות ההיערכות אליו, גם בתקופה מאתגרת זו. אני רוצה לנצל את המעמד החגיגי הזה בשמי ובשם שותפיי, פרופסור אורן פרז, עורך דין עמית ברכה ועורכת הדין תמי גנות, להודות לעורכת הדין דלית דרור, היועצת המשפטית של המשרד להגנת הסביבה, אשר מסיימת בימים אלה את תפקידה, על שותפות אמיצה, ארוכת שנים, על מקצועיות ללא פשרות, על משפטנות ברמות הגבוהות ביותר, על נועם ההליכות, על הידענות, על הכנות והמוסריות, על מי שאת. תודה לך על 17 שנים של דרך משותפת מרובת הישגים מצידך. כפי שהתכתבנו השבוע, חתיכת היסטוריה. מאחלים לך הצלחה, הנאה וסיפוק בהמשך. עוד נאחל לחזרתם במהרה של חטופינו, לסיומה של המלחמה ולשובם בשלום של כל החיילים והחיילות. שיהיה לכולנו כנס מוצלח. תודה. תודה רבה לעורכת הדין עידית רייטר, תודה. טוב, פה מגיע חלקי הקצר, לספר לכם כמה דברים. משבר האקלים כבר כאן, אנחנו יודעים את זה, אנחנו מכירים את זה, כולם פה בקיאים בתוך התחום הזה, ונשאלת השאלה בכל זאת איך אפשר להשפיע, ולכן אנחנו כאן, כי אנחנו יודעים שבסופו של דבר נעשה ספוילר מראש, הדרך להשפיע זה בעצם לשלב בין האקלים הסביבה לבין המשפט, ברגע שיש חוקים, ברגע שאפשר לאכוף אותם, זה הדרך המנצחת בסופו של דבר כן לשנות דברים. נראה? לא זז לי, אז רגע, איך אני משנה? הפוך. יפה. רציתי להגיד לך שגם מבחינה אישית אני יודעת שהשילוב הזה זה שילוב מנצח, כי אני מתעסקת באקלים ובן הזוג שלי מתעסק בסביבה ואנחנו שורדים כבר 25 שנה. ואי שם כשהתחלנו, אז אני אגיד את האמת שהסיפור הזה של משבר האקלים לא נגע לי, זה כל כך מזמן שבכלל אז דיברו על התחממות גלובלית, לא על משבר האקלים, ולתחושתי זה היה מין דת חדשה כזאת שהיא קצת מופרכת והיא קצת מוגזמת, ולא הרגיש לי ללכת עם הדבר הזה, והיה איזשהו אירוע מכונן בחיי ששם אמרתי אוקיי, זה לא לגמרי עובד, זה היבול המשותף של שנינו, 5 ילדים חמסה עליהם, וכל פעם שיש בר מצווה, בת מצווה, אנחנו לא עושים אירוע גדול, אנחנו מכריחים את כולם לנסוע איתנו לחוץ לארץ, כל מי שיש לו ילדים, מבין למה השתמשתי במילה מכריחים, זה מכוון. הקטנצ'יק שנמצא מאחור, היה לו בר מצווה, נסענו לצרפת, עשינו טיול מקסים, והגענו בסוף הטיול לשמוני. שמוני נמצאת למרגלות האלפים הצרפתיים, זה היה בקיץ, אבל החלטנו שאנחנו עולים לשם. היה קר מאוד למעלה, לא לכולם. וכשקנינו את הכרטיס, אז בכל זאת 5 ילדים, ישר שואלים, אנחנו ישראלים, אם יש הנחה, הייתה הנחה, וגם אפשר לנו ללכת למערת הכרך, מקום שלא חשבנו בכלל שנלך אליו, לא הכרנו אותו, אבל זו מערה שחוצבים אותה בתוך קרחון, וכשהגענו לשם, התחלנו לטעות אם אנחנו נמצאים במקום הנכון, כי זו מערה שחוצבים אותה בתוך קרחון, אז לי היה ברור שנגיע למקום גבוה, מסתבר שאנחנו מגיעים למקום נמוך, וזה מקסים, חוצבים את זה למטרות של תיירות, כן? וזה מקסים בפנים, זה הכל כחול כזה, ממש כמו שמדמיינים, גם קר בפנים. ואז הסתובבנו בפנים, ובאותו רגע הדברים שהכי הטרידו אותי זה הקטנצ'יק הזה, כי אנחנו ירדנו המון מדרגות כדי להגיע לתוך הקרחון הזה, וחשבתי מה יהיה, איך נעלה את הדרך בחזרה. לשמחתי אוהב מספרים, אנחנו ספרנו את המדרגות. היו שם 784 מדרגות, כלומר 784 מדרגות כדי להגיע לקרחון, אוקיי? שזה היה הזיה מוחלטת. כשהתחלנו לעלות, תוך כדי, פתאום ראיתי שיש שלטים.
כי ספרנו וזה הלך לאט, אז פתאום שמים לב יותר מה קורה מסביב, שלטים לאורך הדרך, ורשום עד לכאן הגיע הקרחון ב-1995, עד לכאן, ממשיכים לרדת, עד לכאן הגיע, עולים, הפוך, כן, עד לכאן הגיע הקרחון ב-1990, עד לכאן הגיע הקרחון ב-1985, אתם רואים שקלטתי את זה כבר בשלב די מאוחר שצילמתי את זה, כי כבר הגענו עד 1985, וככל שיורדים המדרגות נהיות כאלה מאוד זריזות, וזו הפעם הראשונה שזה היכה בי ואמרתי, רגע, זה כבר לא הגיוני, כאילו כדי להגיע לקרחון אנחנו יורדים כל כך הרבה, מאותו שלב ישבתי, חקרתי, למדתי, התחלתי להבין במה מדובר, ומאבקים סביבתיים התחילו עוד לפני, הרבה לפני שאני הבנתי, הרבה לפני שלי נפל האסימון, אבל מאבק סביבתי מאוד ידוע ככה כבר באמצע המאה הקודמת, לקראת סוף המאה הקודמת, רייצ'ל קרסון שכתבה את האביב הדומם ב-1962 הוא פורסם והוא יצר מהפכה שלמה, דיברת קודם לכן שעדיין אין חוק לגבי זיהום קרקעות, זה יצר שינוי מאוד גדול בתודעה בתוך ארצות הברית, וזה פעם ראשונה שבאמת ישבו ודיברו וכמובן כל התעשייה הייתה נגדה, כעס מאוד גדול יצא נגדה, בכל זאת הארגונים הסביבתיים תמכו בה והצליחו לשנות את החקיקה והיא הייתה מדענית, אבל לא כל המאבקים הסביבתיים התחילו מאנשים שבאמת יש להם את הידע האמיתי. אנחנו מכירים את לואיס גיבס שיצרה שינוי תודעה אדיר, היא הייתה עקרת בית, אימא לילדים, זה מה שעניין אותה בחיים, הייתה בשכונה חדשה שנקראה לאב קנל בארצות הברית, ומתחת לשכונה שלהם היו קבורים 21,000 טונות של חומרים מזהמים. ורייצ'ל התחילה ליצור מאבק מאוד גדול, שבהתחלה היא כמובן פנתה לרשויות, כי היא ראתה שכל מי שנמצא סביבה חולה. הילדים שלה היו חולים כל הזמן. אנשים שהגיעו בריאים לשכונה הפכו להיות חולים באסתמה, במחלות לב, במחלות דם, והתחילה ליצור מאבק, שבהתחלה היא פונה לרשויות ואומרת להם, תקשיבו, לא הגיוני מה שקורה פה, ואני מבינה שגם יש חומרים מסוכנים מתחת לאזור שלנו, אז בואו נעשה משהו. אף אחד לא יתייחס אליה, ואז היא פשוט התחילה עם עצומה, ועברה מבית לבית, וראתה שהשכנים שלה מתחילים להתאגד יחד איתה, והיא הצליחה ליצור מאבק שתפס תאוצה אדירה, בסופו של דבר פינו אותם, ניקו את הקרקעות, אבל בזכותה, בסופו של דבר, בזכות המאבק שלה, עשו את כל החקיקה בתוך ארצות הברית שמתייחסת לזיהום קרקעות. אז המאבקים לא תמיד התחילו מתוך גופים מאוד גדולים, הרבה פעמים המאבקים האלה התחילו מאנשים למטה, שבאים ואומרים, רגע, אנחנו חייבים לשנות, צריך לעשות פה משהו, כי אנחנו רוצים לחיות בסביבה נקייה. בסופו של דבר זה מגיע גם למנהיגי העולם, שבמשך שנים מתקיימות ועידות האקלים, בוועידת פריז, סוף סוף החליטו שעושים מעשה, ובאים חשבון עם כל מדינה עוד 5 שנים. המדינות מתחייבות מה הן הולכות לעשות, עוד 5 שנים, אנחנו נבוא איתכם חשבון, נראה אם באמת עשיתם מה שאמרתם. 5 שנים אחר כך אי אפשר היה לעשות את זה, בינתיים בין לבין גם טראמפ נבחר לשלטון, והוא כמובן ברגע שהוא הגיע אמר, אני, הסכם פריז, מממן מדינות עניות ממני? אין מצב, אני לא משחק את המשחק הזה. אחד הדברים הראשונים שהוא עשה היה לצאת מהסכם פריז, לאחר מכן הגיע ביידן עם הטיקט בין השאר של משבר האקלים, חזר בחזרה להסכם פריז, ואנחנו רואים שלעניין הזה של המנהיגים יש השפעה, אבל לא תמיד ההשפעה שלהם היא כזאת גדולה, כי ברגע שבאו לבוא חשבון, 5 שנים אחר כך אי אפשר, הייתה הקורונה, באו 6 שנים אחר כך, הגיעו לוועידת גלזגו, והייתה תקווה אדירה, ביידן הגיע, שהוא נבחר על הטיקט הזה וחזר להסכם פריז. בוריס ג'ונסון הגיע לוועידה הזאת, שאמר שלהיות ירוק זה הכי משתלם והכי כדאי. הגיע אנגלה מרקל, אפילו בנט אצלנו אמר, אנחנו עד 2050 מתחייבים להיות מאוזני פחמן. הייתה תקווה נורא גדולה, ובסוף עם המנהיגים האלה שמשתמשים בטיקט הזה של משבר האקלים, מה קבעו? מה הייתה ההחלטה הכי גדולה? אתם יודעים טוב ממני? לשמור על העצים, אוקיי? נכון, הייתה החלטה גם לגבי המתאן, מצמצמים ב-30% מהמדינות עם ארצות הברית, אבל ההחלטה הכי גדולה הייתה ששומרים על העצים. עכשיו, סבבה, זה טוב, כן? אבל לשמור על העצים זה לא הדבר שלשמו מתכנסים המנהיגים הכי גדולים כדי לטפל בבעיה שהיא כל כך מהותית. אז אנחנו נמצאים עם הדבר הזה, וכמובן שחלק מאוד גדול מתוך משבר האקלים זה אירועי הקיצון שכל הזמן הולכים ומתגברים. אתם יודעים, אפילו אנחנו מסתכלים על החודש האחרון, סופות הטורנדו בארצות הברית, זה שנה שנייה שהן כבר קיצוניות במיוחד, אנחנו רואים מה קורה בברזיל, הצפות מטורפות שלא היו כמוהם למעלה מ100 שנה, גל חום מטורף באסיה,
נחזור אחורה, גלי חום זה משהו שאנחנו מכירים וגם הפך להיות משהו בסטנדרט כשנוסעים לאירופה בקיץ. כלומר, כל הדברים האלה הפכו להיות חלק מהחיים שלנו, וגם אם מישהו בעבר היה אומר, זה לא קשור אליי, זה לא נוגע אליי, בסופו של דבר, כל הסיפור הזה של משבר האקלים, ההתחממות הגלובלית, היחס שלנו לסביבה, חוזר אלינו בחזרה, ואנחנו כבר מזמן נמצאים בנקודה שאנחנו עוד שנייה נוגעים בנקודת העל חזור, שאי אפשר לחזור מהאסונות האלה. אז יש לנו את הדבר הזה, ואם זה לא מספיק, אז יש לנו נתונים של ארגון הבריאות העולמי, שבא ואומר כבר כמה שנים, שבכל שנה, בגלל זיהום האוויר, החיים של 7 מיליון בני אדם מתקצרים בכל שנה בגלל זיהום אוויר. יותר מ-40% מאוכלוסיית העולם חשופה לסכנות בגלל זיהום האוויר הזה, ואם אנחנו מסתכלים על ישראל, אנחנו יודעים שפה בישראל מדי שנה מתים כ2,000 בני אדם רק מזיהום אוויר תחבורתי, כלומר זה משהו שנוגע לכולנו, גם אם יש כאלה שבאים וככה אומרים זה לא קשור וזה לא מתקשר אלינו, וגם הנתון הזה של ארגון הבריאות העולמי, כמעט כל אחד מ2 מיליארד ילדים שנמצאים היום בעולם חשוף לקטסטרופה אקלימית או חברתית. והמשמעות של הדבר הזה, של אותו נתון של ארגון הבריאות העולמית, זה שבעצם כל אחד מאיתנו חשוף לאותה קטסטרופה, זה משהו שמלווה את החיים שלנו כל הזמן ואנחנו חלק ממנו. אז איך בעצם אפשר לשנות, שאנחנו רואים שגם המנהיגים הולכים ומדברים על זה ובסופו של דבר לא יוצא מספיק, ושהרבה מאוד אנשים יוצאים נגד הסיפור הזה ואומרים הכל קשקוש, הדרך היחידה בסופו של דבר לשנות, זה מה שעושים היום כאן בכנס, זה השילוב של משפט, סביבה ואקלים, כדי באמת ליצור את הדרכים לשנות את הדברים בעתיד.